אבא שלי יקר ואהוב, אתה כמו מלך, צועד בראש משפחה לתפארת. יש דברים חשובים באמת, חשוב לך שנצא רבנים, לפעמים גם צריך לוותר, אבל ככה אנחנו מאוד מושלמים, שרק תחייכו כל החיים, זה מה שאני מבקש לי, נחת מאיתנו הילדים, שתזכו לראות צאצאים, תאריכו ימים עד 120, חיים מאושרים. אמא שלי יקרה ואהובה כמו מלכה, צועדת גם בראש משפחה שכאן בעצמך. יש דברים חשובים באמת, חשוב לך שנהיה מאוחדים, לפעמים גם צריך לוותר, אבל ככה אנחנו מאוד מושלמים, שרק תחייכו כל החיים, זה מה שאני מבקש לי, נחת מאיתנו